עכשיו אנחנו נפנה לרפואה אסתטית, וכשאנחנו פונים לרפואה אסתטית, הרבה פעמים אנחנו רוצים שימוש בהזרקות של בוטוקס, חומצה הלורונית, אבל יחד עם זה קיים איזשהו חשש. והחשש העיקרי הוא בעיקר שזה לא ייראה טבעי. זה מה שמפחיד. לא אם זה יכאב או לא יכאב, או איזה תופעות לוואי תהיינה מבחינת שטפי דם, רק שזה לא ייראה מגוחך. ונמצאת איתנו היום דוקטור אואנה מאיר, שהוא מומחית לכירורגיה פלסטית ואסתטית. בוקר טוב. בוקר טוב, מיכל. ועד היום כאן בעצם להפיג לנו את הפחדים האלה. שאם עושים את זה נכון, זה לא נראה מוזר. נכון. אז באמת, כמו שהצגת, החשש הראשון של המטופלות היום שבאות להזרקה, הוא החשש למבט, לתוצאה לא טבעית, למבט מוזר. נכון. ולזה יש לנו מספר פתרונות. קודם כל, צריך לבחור את המוצר הנכון. אז חברה של רסטילן למשל פיתחה מגוון מאוד רחב של חומצות עם יתרונות שונים שמיועדים לאזורים שונים. ובגדול יש משפחה אחת של חומצות יותר מרימות שמיועדות לסנטר, לאף, לעצמות לחיים, ומשפחה שנייה של חומצות יותר גמישות, רכות, שמיועדות לאזורים שנעים יותר. ורסטילן בדקו איך החומצות מתנהגות בתזוזה, במימיקה. Okay. איך זה כשאנחנו צוחקות, מדברות, מנשקות, והם ראו שכדי להגיע להבעת פנים יותר טבעית, אז מומלץ באמת להזריק חומצות יותר גמישות, שזזות איתנו. אבל כל הרעיון הוא, למשל, אם יש קמטים באזור המצח, ואנשים רוצים להפסיק את הקמטים האלה, אז מה שאני יודעת, זה שמים בוטוקס, והבוטוקס בעצם משתק. זה לא שבאמת יש... נכון. אז נכון? פה מדברים על... אז זה בוטוקס, שהוא אוקיי. חומר אחר, שמשתק את הקמטים, ואפשר להזריק אותו בכמויות שונות, באזורים שונים, כדי להגיע לתוצאה יותר מוקפת או פחות, עם יותר או פחות... ואת מדברת על החומצות ההלורוניות, שבהן יש מרכבים שהם יותר גמישים. שהן נותנות נפח, נכון. הבנתי. אז זה רק קשור לחומר? עד כמה יש משמעות ליד שמזריקה, להזריק את זה למקום? אז ברור, אני מאוד מאמינה בשינוי הדרגתי, לפצל את הטיפולים צריך לכמה פגישות כדי להגיע לתוצאות יותר מדויקות ולצביעות רצון יותר גבוהה של המטופלות, וגם להסתכל לעשות טיפול אישי אינדיבידואלי, להסתכל על כל אחד, יש פנים ארוכות, יש פנים רחבות, יש אנשים עם חוסר פרופורציה בין אף לסנטר למשל, ולקחת את כל הנתונים האלה בחשבון כדי לבחור את המוצר הנכון, את הנקודות הנכונות להזרקה. מתי כדאי להתחיל? אני לא מדברת אפילו על גיל, כי זה מאוד מאוד משתנה, אבל מתי שיש איזושהי נפילה, שיש הבעת עייפות, לא יודעת מה, מתחילים קמטים? זה הרגשה, אני חושבת שזה מה שאני עונה למה... הרגשה אישית? כן, הרגשה אישית. מתי שזה מתחיל להפריע. אנחנו מדברים פה על אנשים בריאים, על טיפול אסתטי, על שיפור איכות חיים. אין שום חובה, זה הרגשה אישית. כמובן, כשמתחילים יותר מוקדם, אז אפשר להתחיל בכמויות יותר קטנות, כבר לשפר את איכות האור משלב יותר מוקדם. יש משהו חדש במיוחד שיצא לאחרונה? את המוצרים, את המגוון מוצרים יותר רחב וחומצות שהן באמת יותר גמישות ויותר נאות עם התזוזה, עם המימיקה של הפנים, ככה שמגיעים לתוצאה טובה, לא רק בתמונה סטטית של לפני אחרי, אבל גם גם בתנועה, גם במימיקה. את רופאה ומנתחת. את חושבת שיש יתרון לרופא שעושה את הפעולה הזאת? רק רופא יכול לעשות את הפעולה הזאת. אוקיי, רופא שבא מתחום האסתטיקה, כי יש הרבה רופאי אור, אבל את באה באמת מתחום האסתטיקה הפלסטית? אני חושבת שיש יתרון להסתכל על התווים של כל אחד, ועין צריכה להיות מתורגלת לזה, כן? תודה רבה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות אחרונה.